בכל בקבוקון מחכים לכם מיליארדי חיידקים טובים שמגנים על הגוף מבפנים. סליחה, אדוני המציג שאינו רופא, 20 שנה אנחנו שומעים את החפירות שלכם על חיידקי אלקדאי, בזמן הזה כבר מזמן יכולת לסיים התמחות ולהיות רופא אמיתי. תן לי להתחיל את מהפכת הפרוביוטיקה של קוויסקול. קוויסקול, גם נוזל כביסה וגם מרכך שמואשר במיליארדי חיידקים טובים. הם באמת חיידקים טובים? עכשיו הם טובים, חכה שהם יפגשו את הכביסה המסריחה של הבן שלי, כל הרוע יצא מהם. וזה עובד? בטח עובד. הם מורידים את ריחות הזיעה כמו שהביפרים הורידו את המחבלים. זה גם מגן מאלרגנים? מגן! לא כמו המגן שלי במתמטיקה שבגללו הידרדרתי לסטנדאפ. רותם? כן, גם הכנתי מצגת. קוויסקול, מואשר בפרוביוטיקה. כשהכביסה מסתיימת, החיידקים הטובים מתחילים לעבוד. מפחיתים אלרגנים וריחות רעים, ושומרים על הניחוח הנפלא שנשאר לאורך זמן. רק קוויסקול יכול